העסקים הרי הם לא מתקלים, וכתוצאה מכך ישנו... מה אתה אומר? טוב אמרת, הם טוענים. אתה יודע שההשפעה של ישראל לאקלים ולכל המאבק הזה הוא אפילו לא ראש של סיכה בזיהום העולמי. כן, אבל אם כולם מצטרפו אז אולי זה כבר יהיה הרבה יותר. כולם, הפלסטינים לא מצטרפים. כל אזור מזרח התיכון לא מצטרף. אותם עניים, הוא עשה עוד יותר גרוע, הוא עשה דווקא צלחות בהובי דק. זאת אומרת, הצלחות היוקרתיות יותר בעובי יותר גדול, שפחות מתקלים. אתה יודע שנוסעים עכשיו 140 ישראלים לכנס האקלים בגלסגו, וקראתי שזאת המשלחת הגדולה ביותר בעולם. אתה מבין איפה אנחנו חיים? פשוט חלם. זה עובדי אלילים. אני רוצה לשאול. אלילי האקלים, אלילי איתני הטבע.